אנחנו מוצאים את הספורים, זה ראשים שועים? האם זה באמת סגולה בדוקה? הסגולה ללמוד בזה? מה? אנחנו נתחיל, וכמובן דבר ראשון נאחל מזל טוב לרבי משה ונברך אותו שיזכה מזל טוב רגל לבן ושיזכה להכניסו בבריתו של אברהם אבינו בזמנו וברוך השם רבי משה הוא מספר שהוא זכה גם כן לישועה בזכות הלימוד בזרע שמשון שמי שכולם יודעים שכמה שנים לא היה לו ילדים וברוך השם התחיל בהילולה שנה שעברה גם עשו משברך בסעודת ההילולה בביתר וגם אחר כך הגיעו ללימוד שהיה לימוד, לא יודע אם כולם פה יודעים, אבל היה לימוד מיוחד בהילולה שעשינו, שלמדו את כל הספר זרע שמשון והיה מעמד מיוחד של ספסותם דובבות במשך יותר משעתיים למדו כל הספר זרע שמשון והיה אחרי חצות הלילה חלק בין 200 אנשים, 300 אנשים וברוך השם אז התחיל ללמוד וקיבל על עצמו מיד אחר כך זכה להיפקד וברוך השם עכשיו נולד אז יהיה רצון באמת שיהיה רק שמחות ורק נחת מתוך בריאות והנה רבי משה רוצה לספר בעצמו את הסיפור כן תחזור על זה כן פיצור לא פשוט להכיר דיבור לא אני לא אדבר זה היה להשם כמו שבאמת הוא סיפר קיצור, כמו שהרב זילברגר סיפר באמת, ברוך השם חיכינו כבר תקופה של קרוב ל-4-5 שנים לישועה של לילדים. אז עשינו כל מיני דברים, כל אחד אמר דברים, תעשו את זה, תעשו את זה. האמת פעם הראש כולל אמר, יש את הלימוד הזה של הספר זה רש משון, הוא ככה הכניס לנו את העניין הזה תמיד בכולל, מכניס לנו את הדברים האלה. אז באמת בהיבה בלול היה את ההילולה של זה רש משון, הראש כולל אמר, יש את הלימוד הזה בירושלים. אמר לי בוא תלך, נעשה גם את הספר הזה, ואז באמת אני זה יצא הרבה עם הראש פלא, אז הוא הכניס לי את זה גם את העניין הזה. אז הלכתי לספר ללמוד את הלימוד של זרע שמשון. וברוך השם, שבוע וחצי אחרי שלמוד את הספר זרע שמשון, באמת אשתי נכנסה להיריון, והכל היה ו... כמובן, מאז, כל הזמן המשכתי ללמוד הלאה והלאה, כמובן שלא הפסקתי עד עצם היום הזה, כל שבוע ושבוע, מאותו זמן, כל שבוע, אפילו שיהיה לנו זמן ממש קשים וזה, אבל הקפדתי ללמוד את הספר זה רק ראשון. ברוך השם, גם הפיזיון יצא בדיוק בהילולה של האורחיים הקדוש, שזה גם היה חלק מהישוע, שזה רק ראשון והאורחיים הקדוש חיו באותה תקופה, אז ברוך השם. שזכה תמיד להמשיך להודות לקדוש ברוך הוא על הכל, תודה רבה. אני גם חייב להגיד רק תוספת אחת, שבאמת בהתחלה שהתחלנו פה, הזכרנו את השם של רבי משה, הזכרנו את זה בהתחלה, אבל אחר כך ראיתי שכנראה כבר יש ישועה. אז אמרתי לא צריך כל פעם להזכיר את זה ככה, הרגשתי ככה מהתגובות, הרגשתי שברוך השם זה אפשר רק לכוון, לא צריך ככה בקולי קולות. ברוך השם העיקר שהישועה תמשיך הלאה והלאה אתם כולם, ובזכות שהזכרנו פה את הסיפור הזה ועוררנו פה את הישועה, שיהיה גם ישועה לכל אלה שמבקשים שנזכיר אותם, שכולם יזכו להרבה ברכות והרבה ישועות, ונזכיר את השמות חיים אהרון בן ביי לחנה, שיזכה לפרנסה טובה בשפע ובנקל, וגם שידוך אגון בקרוב. כן. בסוף הזה, הדס השם בבית בת חנה ברכה, שתזכה לחזור בתשובה ליראת שמיים ולהצלחה בכל העניינים. אברהם בן חווה מינגיל, ברפואה שלמה ובריאות איתנה. אברהם בן משה וזוהרה, שיזכה להצלחת הצנתור שהוא עבר ביום רביעי, ושיהיה לו רפואה שלמה והחלמה מהירה. שמואל זנביל בן שיינדל אינדה, ברפואה שלמה במהרה. בילה חנה בת רבקה, פרנסה בהרחבה. אמן. שמואל זלמן בן רחל, לזיווג אגון במהרה. אמן. יעקב יוסף בן יטל, לזיווג אגון בקרוב, בנקל ובשמחה. אמן. עדנה בצר החיותה, שיעיר לה מזל ויהיה לה הצלחה וברכה בכל העניינים. אמן. אהבה רבקה בת רחל, להצלחה גדולה ושפע רב בגשמיות ורוחניות, נחת הקדושה מכל יוצאי חלציה. אמן. יונתן שמואל בן רבקה דינה, שיהיה לו הצלחה גדולה בעסק, שהוא משתדל בעניינו בימים אלו. שיחתם ויסגר לצד הטוב ביותר, כבר נמצא ממש קרוב לזה, אז הוא מבקש השבוע, שיוכל כבר שבוע הבא לבשר בשורות טובות. אמן. נתנאל בן כנרת, שיהיה זיווג אגון בקרוב. אמן. יצחק בן לאה, לזיווג אגון בקרוב. אמן. ישראל בן גולדה, לזיווג אגון בקרוב. אמן. אלי אלורי ברג'ינה מלכה,
שיזכה להשלים את העסקאות בקרוב ממש לשפע בלי גבול. אמן. ישוע סלבדור בן מוניקה 10, להצלחה וברכה ונחת תוך עושר ושמחה, בלי שום דאגה ובלי שום פחד. אמן. רון שלמה בן שושנה ויטה, לזיווג הגון ולהצלחה ופרנסה. אמן. ישעיה בן צלחה, הצלחה וברכה, להינצל מהמשפט בלי נזק גוף ובלי נזק ממון. אמן. מנחם בנימין בן חיה מלכה, לשמחות ונחת מכל יוצאי חלציו. אמן. יחזקאל בן תימה, לאה, לזיווג הגון בקרוב. אמן. אליהו דוד בן קילה טובה, להצלחה וברכה בכל העניינים. אמן. משה בן יהוד שרה, להצלחה וברכה בכל העניינים. אמן. מיכאל יצחק בן צבי דוד הכהן, להצלחה וברכה בכל העניינים, שפע ופרנסה. אמן. בנימין חי בן בלה בורלי, שיהיה לו רפואה שלמה, בריאות איתנה והחלמה מהירה בקרוב. אמן. ממש. אמן. מנחם נחום בן בלימה, לזיווג הגון בקרוב. שכולם יזכו שיתקיים בהם כל ברכותיו של המחבר. אמן. אז נברך לגיל חיים ונתחיל בשיעור. יצחק יוסף וברוך היידו זוכל, שיהיה לו בריאות איתנה ורפואה שלמה והחלמה מהירה. אמן. ניר, אתה עוד להפקיד. הרח הנולד בן שושנה. היי. הרח הנולד בן שושנה, שיזכו הוריו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו בעיתו ובזמנו. אילן בן מזל מרגלית. אילן בן מזל מרגלית, לרפואה שלמה ובריאות איתנה והחלמה מהירה. אמן. הוא יחת רדינו אליי, אם אנחנו נבואי הפרי הגופן. אמן. לחיים, לחיים, לחיים לכולם, שנזכה לבורא פרי הגפן, הצלחה, גזון, פרנוס ונחת. אמן. אז נתחיל עוד ג', פרשת שלח, פרשת שלח עוד ג'. המדרש אומר, מדרש ילקוט, על הפסוק, ותישא כל העדה ויתנו את כולם, אמר רבי יוחנן, אותו היום ליל תשעה באב היה, אמר הקדוש ברוך הוא, ככה המדרש מחשבן, למה זה היה בדיוק ליל תשעה באב, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אחרי שהמרגלים חזרו והם סיפרו את מה שראו בארץ ישראל, אז כתוב בפסוק שכל העדה התחילו לבכות, אתם בכיתם בכייה של חינם, למה זה בכייה של חינם? בגלל שארץ ישראל טובה הארץ מאוד מאוד, ואני אקבע לכם בכייה לדורות. אומר הזה השמשון, צריכים להוסיף הסבר מה הקשר בין האבון הזה לחורבן הבית. דרך הפשט הוא שהם בחו שהם לא רוצים להיכנס לארץ ישראל, אז באמת נגרם להם בכייה שגירשו אותם מארץ ישראל. אבל עדיין צריך להבין, נכון, מגיע להם בכייה אחרת בחינם, אבל למה דווקא בדיוק הבכייה הזו של חורבן בית המקדש? הקדוש ברוך הוא יכול לקבוע להם בכיות אחרות. עוד שאלה, הם בחו בכייה של חינם, אבל דורות הבאים הם לא בחו את הבכייה הזו. אז היו צריכים לקבוע שלהם, הם בחו בכייה של חינם, אז להם יהיה בהמשך בחייה של חינם. אנחנו, העונש הגיע פה שלדורות נקבע עוד בחייה. מה הקשר בין הדורות הבאים לאלה שבחו במדבר? אומר הזר השמשון, להבין עניין אבון זה עם חובן הבית. נקדים הפסוק, פסוק בירמיה, כי עלה מוות בחלוננו, בא בארמונותינו להכריע עולל מחוץ בחורים מרחובות. וכמה דקדוקים יש בפסוק הזה? ובפרט מוות בחלוננו, מה זה החלונות האלו? מה העניין חלונות לכאן? יש מוות לכל מי ש... לכל הקהילה, לכל היהודים, אבל מה זה בחלוננו? מה זה הרעיון של החלון הזה? אומר הזה השלטון וכתב בספר טוב הארץ, יש למעלה בשמיים חלון אחד מכוון נגד בית המקדש, ובית המקדש כולו תחת החלון ההוא. וכשהיה השפע יורד מלמעלה דרך צינור מלכות, מהשבע מידות, שמלכות זה המשפיע פה לעולם הזה, היה יורד דרך ישרה עד חלון הנזכר. זאת אומרת, החלון הזה כאילו הוא עוד איזשהו גשר בין מידת מלכות לעולם הזה, וירד משם עד בית המקדש, ובית המקדש התפשט על כל ארץ ישראל, ככה ידוע כל השפע עובר דרך בית המקדש. ממילא, החלון הזה נמצא ממול בית המקדש, ומשם יורד השפע. היה יורד דרך הישרה עד חלון הנזכר, וירד משם עד בית המקדש, ומבית המקדש התפשט על כל ארץ ישראל. וכשרבו הפריצים בבית המקדש ראשון, מאבל דברי לשון הרע, התחיל להיסגר מעט מעט מהחלון,
עד שבתשעה באב נסגר כולו, נפסק השפע, ברגע שנפסק השפע, נחרב הבית. אומר הזרע שמשון, בפסוקים לפני הפסוק הזה, של בא עלה מוות בחלוננו, שזה פסוק חף, בפסוקים לפניכם, בתחילת הפרק כתוב, מה היה העבירה שגרם כי בא מוות בחלוננו, כתוב, וידריכו את לשונם קשתם שקר, חטא שחוט לשונם מרמה דיבר, דהיינו נגד בעלי לשון הרע. אז אנחנו רואים שהחטא שגרם את הדבר הזה, שעלה מוות בחלוננו, זה היה חטא לשון הרע. אומר הזרע שמשון, ואשתו זה שפיר, מובן מאוד מה זה הפסוק שם. כי עלה מוות בחלוננו, שמחמת אבל לשון הרע, בא מוות באותו חלון, שנסגר כולו. מוות בחלון, הכוונה שנסגר החלון, זה הפירוש, כן? כמו שהגמרא אומרת במסכת בבא קמא, שבכלים שבירתם זהו מיתתם. זאת אומרת, כשאנחנו רוצים לומר על משהו שזה התבטל, אז קוראים לזה מוות, כי מוות הכוונה בכלים או בכל מיני דברים דוממים, הכוונה שזה מתבטל. יותר טוב, כן? שמחמת אבל לשון הרע בא המוות באותו חלון שנסגר כולו, ונודע שעיקר המיטה הוא שנסגרו ונסתמו מאותו אדם אורות החוכמה העליונה, על דרך מה שכתוב בפסוק, החוכמה תחיה בעליה. ברגע שבן אדם אין לו חוכמה, אז הפירוש שהוא מת ממילא, לפי כך קרה לסגירת החלון מיטה, שהכל אחד, זאת אומרת ככה, יכלנו גם לומר נסגר החלון, למה התורה בחרה, הפסוק בחר לומר מוות בחלוננו, כדי לרמוד ש... ועוד הפעם, זה מסתדר המילה מוות בחלוננו, כי לחלון מסתדר מוות, ברגע שהוא נסגר מסתדר מוות, אבל בכוונה בחרו לרמוד את זה כדי לרמוד שבאותו זמן גם כן נסתמו שערי החוכמה, שזה גרם בכלל מוות לכולם, החוכמה תחיה בעליה, ברגע שאין חוכמה, אז זה מוות לכולם, זה כמו מוות. וכשנסגר החלון בא המוות גם בארמונותינו שנחרב הבית. אז בעצם מיד הזרע שמשון הסביר לנו מה הכוונה כי עלה מוות בחלוננו, לומר נסגר החלון. ואותו דבר בא המוות בארמונותינו שנחרב הבית. ממילא, ואז המשיך עוד מה קרה להם העלה, להחריט עולל מחוץ, שבשביל לשון הרע אסקרה באה לעולם, ואז קרה בר מינן על הרוב נופלת על התינוקות, כמו שגמר אומרת בסרט הענית, וזה להחריט עולל, ואפילו מחוץ, מה הכוונה מחוץ? לא דווקא אלה שלידינו. הלשון הרע גורם, הורגת גם כן במרחקים, כמו שגמר הירושלמי אומר, אומר כאן והורג ברומי, אומר ברומי והורג כאן, דהיינו שהלשון הרע זה כמו חץ, זה יורה למרחקים, זה הורג גם כן למרחקים. בחורים מרחובות, כי הלשון הרע גם כן גורם את הדבר הזה, הבחורים שיוצאים להילחם ברחובות, הלשון הרע גורם שהם ימותו, שדורו של דוד, כמו שהירושלמי אומר, דורו של דוד יוצאים למלחמה ונופלים מפני שהיה בהם דלתורים, דיברו לשון הרע. ונפלה נבלת האדם כדומן על פני השדה, כמו שהגמרא אומרת, כל המספר לשון הרע ראוי להשליחו לכלבים. יוצא ככה, שהפסוק הזה אומר, כי עלה מוות בחלוננו, בא בארמנותינו להחית עולה על מחוץ, בחורים מרחובות, מסביר הזרע שמשון, הכל הכוונה בגלל חטא לשון הרע שמוזכר בפסוקים לפני כן, וגרם שנגר החלון, כמו שבספר טוב הארץ אומר, שהסגירת החלון לפני חורבן בית המקדש, זה קרה בגלל לשון הרע, וזה גרם גם כן שמוות בא המוות זאת אומרת נסגר החלון, וגם כן בא המוות בארמונותינו שנחרב הבית, וזה גם כן גרם להחריט עולל מחוץ, בחורים מרחובות, ונפלה נבלת האדם כדור נתני השדה. כל הדברים האלה אנחנו מוצאים בחז"ל שהם קורים בגלל לשון הרע. מוסיף הזרע שמשון ואומר הלאה, ובדרך זה יובן הפסוק שכתוב שם גם כן באותו פרק, על מה עבדה הארץ ויאמר השם על הדבר התורתי, אשר נתתי לפניהם ולא שמעו בקולי ולא הלכו בה. כפל הלשון כאן, המפרשים עומדים על זה, מה זה כפל הלשון? הדבר התורתי, לא שמעו בקולי ולא הלכו בה. לא שמעו בקולי והדבר התורתי, זה עוד אפשר להבין. הכוונה, עזבו את התורה ולא קיימו את המצוות. מה זה עוד הפעם ולא הלכו בה? אומר הזרע שמשון, הם עזבו את תורתי, מה הכוונה שהם עזבו את לימוד התורה? ולא זה בלבד, אלא אף לא שמעו בקולי, וכמו שהדברנו שהפסוקים כאן מדברים על לשון הרע, שכמה פעמים עזרתם שלא לספר לשון הרע, והם מספרים ומקבלים אותו, וזה הולך על לשון הרע, כי הפסוקים לפני זה מדברים על לשון הרע, וזה המשך של זה. אז עכשיו מגיע הפסוק ואומר הלאה, ולא הלכו בה, ואף על פי כן, מה הכוונה ולא הלכו בה? הרי אמרנו את הכל, אמרנו, עזבה מתורתי, לא שמעו בקולי, גמרנו, לכן עבדה הארץ.
ממשיך הדרך שלו מסביר, ואף על פי כן שסיפרו לשון הרע וכבר חטאו, אם היו חוזרים לתורה, היו מתרפאים. אמרו להם בערכין, מה תקנתי דמצויה? יעסק בתורה דכסיב מרפא לשון עץ חיים. אבל הם לא עשו את זה, ולא הלכו בה, לכן עבדה הארץ. זאת אומרת ככה, הם עזבו את התורה, והם דיברו לשון הרע, אבל אם הם היו חוזרים לתורה, הם היו מסתדרים. אבל ברגע שהם לא חזרו, למה? כי הכפרה לחטא לשון ולעסק בתורה. אבל ברגע שהם לא עשו את זה, אז עבדה הארץ. והכל מסתדר, והכל כתוב באותו פרשה, באותו פרק, כי אנחנו רואים שם שמדברים על חטא לשון הרע, בחטא לשון הרע כתוב בגמרא שהתיקון זה ללמוד תורה, לכן, בגלל שהם לא חזרו ללמוד תורה, לכן הם נהנשו, ואז קרא את, כמו שכתוב בהמשך הפסוק, זה פסוק י' א', כן? כמו שכתוב בהמשך הפרק, כי על המוות בחלוננו, שנחרב הבית, ולא היה להם את התיקון, ולא היה להם כלום. עכשיו חוזר הזה רשם שוב ואומר, וזהו סישפרי אף המדרש הנעל, שבאמת יש ממש קשר ישיר בין החטא שהיה למרגלים, למה שקרה בבית המקדש. שהבית לא נחרב, אלא לאחר שנסתם החלון. והחלון לא נסתם אלא בעוון לשון הרע, כמו שבספר טוב הארץ הסביר. ובעת החורבן שחטאו בלשון הרע, נתעורר עליהם עוון האבות, ומצא מין את מינו ונאור, ומזל יום ושעה גרב. זאת אומרת, היות זה היה באותו זמן, שזה היה בתשעה באב, ובאותו זמן, ברגע שהם המשיכו בדרכי אבותיהם, אז זה התחבר עם מה שנגזר גם כן על אבותיהם, ואז ממילא נגרם להם את אותו בחייה שהיה באותו זמן, בגלל אותו חטא, נגרם גם עליהם. לולא החטא שלהם לא היה נגרם. לולא החטא של הדור הראשון, לא היה העונש על הדור השני בכזה עוצמה חזקה. ברגע שהם כבר קבעו שבאותו יום יש מזל רע, הדבר הזה התעורר עליהם, ומזל יום ושעה גרם, וכך אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני אקבע לכם בחייה לדורות, מה הכוונה? נכון שזה אנשים אחרים, נכון שזה זמן אחר, אבל אם בניכם יוחזו מעשי אבותיהם, שהם יעשו את אותו עבירה, ובאותו זמן, זה יגרום שזה יתעורר עליהם, ויחטאו בלשון הרע, יהיה להם בחייה לדורות ביום הזה דווקא, כי ביום הזה יש כביכול, נהיה כאילו מזל גרוע לאותו יום, אז מי שיתקע באותו יום ויעשה את אותו עבירה, זה פשוט יבוא עליו. ולכן, זה מה שהפסוק אמר, זה מה שהמדרש דורש. אמר הקדוש ברוך, אתם בכיתם בחייה של חינם, ממילא נקבע בחייה לדורות, שמי שנתקע באותו חטא, באותו עבירה, הוא גם כן יענש. בואו נמשיך את דרוש ד', גם כן דרוש נפלא. ויאמר מוישה, ושמעו מצרים כי העלית בכוחך את העם הזה מקרבו. שואל הזרע שמשון, קשה, שנראה שעיקר הטעם תלוי מפני שאלם ממצרים בכוחו. זאת אומרת, הוא להבוך, הוא לא היה פתחון פה למצרים. זאת אומרת ככה, מוישה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, כשמצרים ישמעו שאתה הגעת בכוח עצום לעלות את היהודים ועכשיו אתה הורג אותם במדבר, הם פשוט יגידו, מבלתי יכול לסשם, הקדוש ברוך הוא לא יכול, אין לו כוח. נשאלת השאלה, מה זה קשור לזה שהקדוש ברוך הוא הגיע בכוח גדול ועצום? ואם הוא לא היה מגיע בכוח בולט ובכוח עצום, גם כן יכולים לטעון את אותו טענה. הקדוש ברוך הוא לוקח עם שלם, מוציא אותם ממצרים, ותוקע אותם במדבר, הורג אותם. בטוח שקרה לו איזה משהו חלילה, והוא לא יכול לעשות את זה. מה ההדגשה הזו, שכתוב פה בפסוק, כי העלית בכוחך את העם הזה, שמשמע שזה הטענה העיקרית של המצרים. כן? זה שאלה אחת. שאלה שנייה הוא אומר, שאלה שנייה, שואל הזה השמשון, כתוב בפסוק, ואמרו יושב הארץ הזאת, שמעו כי אתה השם בקרב העם הזה, אשר עין בעין נראה אתה ועננך עומד עליהם, והמתה את העם הזה כאיש אחד. משמע, מעריכות הפסוק משמע, שחלק מהטענה שלהם זה זה, שהם רואים שהקדוש ברוך עשה להם כל כך הרבה טובות כאן במדבר, וכל כך הרבה דברים הוא עשה להם, ואף על פי כן הוא הורג אותם. למה זה צריך להיות קשור לטענות של המצרים? כמו שאמרנו, הטענה המרכזית זה, הקדוש ברוך לוקח עם שלם, מוציא אותם, תוקע אותם במדבר. מה התוספת הזו, שאומר משה רבינו לפני הקדוש ברוך הוא,
שהוצאת אותם ונתת להם כל כך הרבה דברים במדבר, הבאת להם טעננים, עפית להם ונתת להם, ואף על פי כן אתה הורג אותם. גם בלי העריכות דברים האלו, הטענה היא טענה אחת פשוטה, הוא הוציא את היהודים ממצרים כדי להכניס אותם לארץ ישראל, וכביכול הוא לא הצליח להכניס אותם. זה בעצם הטענה, לא צריך את כל העריכות דברים האלה, כל תוספת מיותרת פה. אומר רבי השם שם, ויש לומר, בכוונת משה היא לומר, אתה הקל הוצאת את ישראל ממצרים, בכוחך, מה הכוונה בכוחך? דילקת את הקץ שלא ברצון המצרים. המצרים הרי, אנחנו כבר למדנו את זה, כל מי שהיה פה בשיעורים וכל מי שלמד זרע שמשון יודע שהזרע שמשון כבר ממש כמה וכמה פעמים, ייתכן שאפשר לומר עשרות פעמים, הוא אומר שהקדוש ברוך הוא דילג את הקץ המצרים, הוויכוח בין פרעה לבני ישראל היה פרעה לקדוש ברוך הוא גם. כן, שפרעה, אבל הוא מסביר את זה בכל הפסוקים ובכל המהלכים, שפרעה טען עוד לא הגיע זמן הגאולה, עוד לא הגיע 400 שנה שבני ישראל התחייבו, והקדוש ברוך הוא היה לו כל מיני סיבות וכל מיני חשבונות. הסיבה המרכזית שהזרע שמשון כל הזמן אומר, בגלל שהיה קושי השעבוד, לכן יכלו לזרז את היציאה ממצרים. אבל גם פה מסביר הזרע שמשון ככה, אתה הקדוש ברוך הוא, אתה הרי דילקת את הקץ והוצאת את בני ישראל ממצרים שלא ברצון המצרים, בכוח. ושמעו מצרים כי העלית בכוחך, מה הכוונה בכוחך? בכוחך הכוונה שלא בזמנם, זה הכוונה בכוחך, כי בעצם הם היו מחויבים להיות במצרים, גם על פי גזרתו של הקדוש ברוך הוא, הם היו מחויבים להיות במצרים 400 שנה, והקדוש ברוך הוא הוציא בכוחו, מה הכוונה בכוחו? שהוא קיצר את זמן הגלות, ואמרו לשבי הארץ הזאת, דווקא שמפני שעדיין לא עבר הזמן, אינם יכולים לבוא לארץ ישראל, והראיה, מה הראיה? אולי הסיבה שבני ישראל לא נכנסים לארץ ישראל זה בגלל שפשוט הם חטאו והם עשו עבירות ולא מגיע להם המתנה הגדולה הזו. לא, הם יגידו, היות שעכשיו בני ישראל הם צדיקים, הם טובים וצדיקים, איך אנחנו יודעים שהם טובים וצדיקים? שהרי עין בעין נראה אתה השם ואנחנו חמוד עליהם, אתה נותן להם את כל הטוב ואת כל השפע, אתה מגן עליהם, אתה שומר עליהם, אתה עושה הכל. זאת אומרת שאי אפשר לומר שהם היו רשעים וכבר לא מגיע להם להיכנס לארץ ישראל, כי כולם רואים איך שהקדוש ברוך הוא נותן להם את הכל. ואם כל זה, ועמדת את העם הזה, אתה הורג אותם, זהו מופת חותך מבלתי יכולת השם להביא את העם הזה לארץ אשר הוא הבטיח להם, שמן הדין אין לו יכולת להביאם אל הארץ שעדיין הכנעני יושב בה, כלומר ותושב. זאת אומרת ככה, הם יגידו, אין לך כוח, למה? כי הארץ הזה שייכת לגויים, הארץ הזו שייכת לגויים, למה? כי מן הדין מגיע להם הארץ הזו, בגלל שעוד לא הגיע הזמן שבני ישראל ייכנס, הזמן שבני ישראל זה רק אחרי 400 שנה, ובעצם עכשיו עבר רק 210 שנים. אז אני צריך להרוג אותם לעכב את זה עד שיבוא 400 שנה, אם זה הסיבה, בגלל שהוא לא יכול להכניס את זה. שמה? שייתן להם לחיות הרבה שנים. כן, יאריך את זה עד 400 שנה, יאריך את אותם. מה, יאריך אותם במדבר? זה הסיבה להרוג אותם, הוא לא יכול להכניס אותם. כן, שלא יהיה להם, לא, אני שומע, צריך לחשוב על זה. אולי אחרת שלא יהיה להם טענות ושלא ימרדו בהשם יותר ויותר. מה, הקדוש ברוך הוא יוציא אותם, הבטיח להם להיכנס לארץ ישראל. פתאום הוא יוצר אותם. לא, להכניס הוא לא יכול. ככה יגידו הגויים. הגויים יגידו, להכניס הוא לא יכול. ולכן, הוא החליט להרוג אותם. אז מה זה בכוח גדול? מה זאת אומרת? לא, הם יגידו ככה. אתה העלית אותם בכוח, בכוח הכוונה העלית אותם לפני הזמן, ועכשיו אתה לא יכול להכניס אותם. כאילו הקדוש ברוך הוא לא יכול להמשיך את מה שהוא התחיל. בוא נראה, בוא נראה הלאה, בוא נראה הלאה, ואז נראה את זה הלאה. ובפרק הידי ברוכת מבלתי יכולת השם, הגמרא שואלת מה זה יכולת השם, יכול השם היה צריך להיות כתוב, אמר רבי אלעזר, אמר משה, עכשיו יאמרו תשש כוחו כנקבה, ואינו יכול להצילם. ומה לא כתשבוך ולא ראו הניסים שעשיתי להם בים, אמר לפניו ריבונו של עולם, עד עכשיו יאמרו, לפני מלך אחד יכול לעמוד, יש 31 מלכים, אינו יכול לעמוד. נשאלת השאלה, שואל הזה השם שם וקשה, למה נקט ניסים שעשה להם בים? הכתשבוך אומר למשה רבינו, יגידו עליי שאני לא יכול להכניס אותם לארץ ישראל? הרי כולם ראו את הניסים שעשיתי בים. שואל את זה רשום שם, למה הקדוש ברוך הוא תפס דווקא את הניסים שעשו בים? מה עם הניסים שנעשו במצרים, שזה ניסים הרבה יותר גדולים?
ולא הניסים של וקשה למה נקט ניסים שעשה להם בהם ולא הניסים של יציאת מצרים וכל שכן לפי פירוש רש"י על פסוק כי הוציא השם את ישראל ממצרים זו גדולה על כולם זה נס יותר גדול אז הוא צריך לתפוס את זה וכן הכתוב אומר הוא הניס האלוקים לבוא לקחת לגוי מקרב גוי במסורת באוצות ומאופסים שהכוונה כל אשר עשה השם אלוקיך במצרים ששם רואים גם כן שהפסוק יותר מדגיש את הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה להם במצרים אז למה פה פתאום כשהקדוש ברוך הוא רוצה לענות למשה רבינו שאין מה לחשוש שהאומות יטענו טענות הקדוש ברוך הוא מוכיח לו עם זה שהוא עשה את נס של יציאת של קריאת ים סוף מה יש בנס של קריאת ים סוף יותר משאר הניסים של מצרים הרי באופן חיצוני הניסים שהיו במצרים הרבה הרבה יותר גדולים חייב להיות שיש איזה נקודה מסוימת שזה הקדוש ברוך הוא הוכיח למשה רבינו זה מה שמגיע להסביר את הרש"י ועוד קשה ולא יעוול אל מים הרי עכשיו יאמרו האומות תשש כוחו מה צריך להוסיף כנקבה? הקדוש ברוך הוא צריך להביא למשה רבינו תשש כוחו כנקבה? תשש כוחו, כל אחד יודע מה הכוונה, תשש כוחו כזקן. מה זה תשש כוחו כנקבה? תשש כוחו, כל אחד יודע מה זה. לא צריך דווקא להדגיש את זה לאישה. ויש לומר, אומר הזרע שמשון, בכוונת משה רבינו הייתה, שהאומות יאמרו שהקדוש ברוך הוא אינו יכול לעשות דבר הפך ממה שגוזרים הבדן של מעלו, ואין לו יכולת בידו כמלך, זה לא כמלך שיכול הכל לעשות, לא. הבדן של מעלה, כביכול הם קובעים והם שולטים מה לעשות. כל אחד יגיד איך ייתכן כזה מחשבה. הרי מי עשה את הבזדין של מעלה? הקדוש ברוך הוא עשה אתם. איך ייתכן שלהם יהיה יותר כוח ממנו? ואם תאמר, אבל הוא עצמו ברא הבזדין של מעלה, והוא אדון עליהם, ואיך אפשר שלא בידו יכולת לעשות דבר נגד רצונם? יש לומר שמצאנו דוגמה לזה באישה, שיש הלכה שאישה פסולה לדון, אבל יכולה להעמיד דיינים. ואותם הדיינים שתעמיד, יהיה להם יותר כוח ממנה, כי הם יוכלו לשפוט, והיא לא תוכל לשפוט, כמו שתרצו על הפסוק, היא שפטה את ישראל בעת ההוא, על דבורה הנביאה, שהתור חושב משפט כתב, שהייתה מלמדת להם הדינים, אבל מפרשים אחרים כתבו מה הכוונה, שהיא העמידה דיינים, רואים שאישה יכולה לקבוע מי יהיה דיין, ולמה מסבירים ככה את הפסוק, לפי שהיא שפטה את ישראל, אינו יכול להיות כפשוטו שרי, הייתה פסולה לדון. ממילא יגידו, עכשיו יגידו תשש כוחו כנקבה, מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות נגד בדן שמעל, בדן שמעלה, מקטרגים על היהודים, והם אומרים לא להכניס אותם לארץ ישראל, והקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות נגדם, כמו נקבה, כמו שנקבה שהיא יש לה את הזכות להעמיד דיינים, אבל לא יכולה לשפוט, אז היא מחליטה מי ישפוט, אבל אחר כך היא כבר לא יכולה להגיד, הם יש להם כוח יותר ממנה, זה מה שיגידו האומות העולם, יגידו הקדוש ברוך הוא נכון שהוא ברא את בדן של מעלה, הוא מינה אותם והוא שם אותם שהם ישפטו ושהם יעשו ויקבעו, אבל הוא לא יכול להגיד להם מה לעשות, הם יש להם כביכול חלילה דעה יותר ממנו, וזה מה שיגידו האומות העולם, יגידו הנה בגלל הקיטורגים של הבדן של מעלה, לכן הקדוש ברוך הוא לא יכול להכניס אותם לארץ ישראל. למה אישה זה תשובה לתמינה שהוא אמר? הוא תמר, הקדוש ברוך הוא ברא את בית דין של מעלה והוא אדון עליהם, איך אפשר שהוא לא יכול לעשות דבר? כן, אישה הכוונה כמו שמצינו בהלכות, בהלכות אצל אישה, שאישה לא יכולה לדון ולא יכולה לשפוט, ואף על פי כן היא יכולה לקבוע למנות דיינים, כמו שהמפרשים, אנחנו המפרשים מביאים, שהכוונה של דבורה נביאה. שם הוא ברא אותם. בואי, היא יכולה להעמיד דיינים והיא לא יכולה לדון בעצמה. כן, להעמיד כמו לברוא אותם, לתת להם את הכוח לשפוט. זה כמו לברוא, לתת לו את הכוח, לתת לו את הכוח לשפוט, אני נותן למישהו את הכוח שאין לי, כאילו. אז זה מה שהם יגידו, הם יגידו נכון שאתה נתת להם את הכוח, אבל עכשיו כבר איבדת את הכוח הזה, להם יש כוח יותר ממך. ועכשיו יאמרו, אני קורא את זה עכשיו בפנים, ועכשיו יאמרו תשש כוחו כנקבה דווקא, הכוונה יש לך כמו נקבה, כמו אישה, אף על פי שהוא עצמו ברא הבדן של מעלה, אף על פי כן, אינו יכול לעשות הפך כוונתם. ומשומוכי הזכיר לו הקדוש ברוך הוא ניסי הים ולא ניסי מצרים, למה? כי בניסי מצרים ידוע מה שרשי כותב והשם יקע, והיא בחצי הלילה והשם יקע כל בחור, שזה היה בהסכמת הבדין שמעלה והשם הכוונה הוא בבדינו, וגם אנחנו מוצאים במכת חושך שהקדוש ברוך הוא אמר למלאכים ראויים המצרים ללכות בחושך, כולם הסכימו, כל המפרשים דנים למה דווקא במכת חושך היה את האירור הזה, אבל רואים במדרש שבניסים שהיו בתוך מצרים גם המלאכים הסכימו. במכת בחורות, מכת חושך, רואים שהעסק היה בשיתוף פעולה, לפי שהדין היה נותן להציל את ישראל.
אבל בניסי ים סוף, ניסי הים, היה מחלוקת גדול למעלה, כנראה במדרש. פרשת בשלח ששרד של מצרים, של מצרים, היה טוען להתיר את ישראל ולא לאבד את המצרים. דהיינו ששם הקדוש ברוך הוא רצה להרוג את המצרים ולעשות נס גדול. להרוג את המצרים, והשר של מצרים טען נגד הקדוש ברוך הוא. עלה לו עובדי עבד הזרה, ועלה לו עובדי עבד הזרה, אל תעשה להם שום ניסים. ואף על פי כן הקדוש ברוך הוא הרג את המצרים והציל את היהודים. אז פה אתה רואה, ברור, שאני יכול לעשות גם כן נגד מה שהבית דין שמעלה אומרים ממילא, זה מה שהיה הטענה. למה משה רבינו אמר שיאמרו האומות שהקדוש ברוך הוא לא יכול, מונח בתוך זה, מונח בתוך זה שהוא לא יכול לעמוד נגד מה שבית דין שמעלה רוצים, שהם רוצים לקטרג על היהודים ולא להציל אותם, ולא נותנים לו להכניס את בני ישראל לארץ ישראל, אז זה הקדוש ברוך אמר, איך הם יגידו כזה דבר, הם ראו את הניסים שהיה בים סוף, שזה היה כנגד הסכמת הבית דין שמעלה, לכן הוא הביא דווקא את זה. הם הסכימו בסוף של רבן. הסכימו? עלה לו חוטים, עלה לו עובדה ודעתו, עלה לו עובדה. זה מה קרה עכשיו? עוד אמר לשם את הדענו נזכיר, רצון שהוא גאו מזיד. כן, כנראה הכוונה שקבור הוא קפה את דעתם. לא זאת אומרת לשון המדרש, כל מיני לשון המדרש. כן, אבל בסוף הם הסכימו. אמר להם שם את הדענו נזכיר, רצון שהוא גאו. הם חייבים להסכים, לא? כן, לא יודע אם הסכימו לו, הוא כפה אותם, לא המשיכו לענות לו, כנראה שזה קיבלו את התשובה שלו. נצח גם בטענות, זה נצח אותם בטענה עצמה. לא יודע, זאת אומרת, הכוונה שהוא כפה את דעתו עליהם כנראה. ומשמוכי, אני קורא בפנים, איש עם הקודש ברוך הוא, ולא ראו הניסים שעשיתי להם בהם, אף פי שהבית דין שמעלה לא היו מסכימים, ואמר לפניו, עכשיו יאמרו לפני מלך אחד, זה 31 מלכים, לא, כלומר לפני מלך אחד לא רצו הבית דין שמעלה לעכב על ידו מלעשות, ככה הם יגידו, ושמה הסכימו עמו לכבודו. הנה, זו תשובה על מה שאתה אומר, ושמה הסכימו עמו לכבודו, כאילו זה לא נקרא שאתה ניצחת אותם, הם הסכימו והם שתקו בגלל שרצו לכבד, אבל בעוד שלא היה שם אלא מקטרג אחד, אבל נגד 31 מלכים בוודאי לא יכולת בידו להפג הפך הדין, שיהיו שם הרבה מקטרגים ויקבו בידו, עד שאמר לו כתבוך ושלחתי כדבריך. אז יוצא אנחנו כאן בדרוש הזה, בעצם הזה השמשון הסביר, זה היה פה בעצם הדרוש הזה מורכב משתי חלקים. החלק הראשון מסביר הזה השמשון את הפסוק, מה כתוב בפסוק, ושמו מצרים כי העלית בכוחך את העם הזה, מה זה המילה בכוחך? ומה זה עריכות דברים המיוחדת שהוא מסביר את זה? שמשה רבינו מרחיב שיגידו האומות אנחנו רואים איך שהקדוש ברוך הוא נותן ליהודים עם העננים ואת כל הטובות שהוא עושה להם. למה היה חשוב להדגיש את זה? בגלל שזה היה חלק מהטענה. הטענה היה שמירו שאתה העלית את בני ישראל לפני הזמן, ובגלל זה הם יגידו שאתה לא יכול להמשיך לקחת אותם. הם יגידו לא, כנראה שבני ישראל חוטאים, כי אנחנו רואים שעשה להם ניסים כשהוציאו אותם ממצרים. לא, הם יגידו לא יכול להיות שבני ישראל חוטאים. למה? כי אנחנו רואים שהוא מגיע אליהם ושומר עליהם, מגין עליהם עם העננים והכל, אז חייב להיות שהסיבה זה בגלל שהוא לא יכול להכניס אותם. זה הזר השמשון הסביר בפסוק. הזר השמשון המשיך גם כן בחלק השני של הדרוש, שזה בעצם די נפרד, להסביר גם כן את דרשת הגמרא, שהגמרא אומרת מבלתי יכולת השם, למה כתוב תשש, יאמרו תשש כוחו כנקבה, וגם למה הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, הלא ראו את הניסים שעשיתי להם בים, אז זה הזה השמשון מסביר את הגמרא פה גם כן בטוב טעם, שהכוונה הוא כשהוויכוח היה שיגידו אומות העולם שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות כנגד הכתרוגים של בית דין של מעלה, וזה הפירוש כנקבה, כי אפילו שאתה בראת אותם, אבל הם יגידו שאתה בדיוק עם אותו דין שיש באישה, שאישה יכולה למנות שופטים והיא לא יכולה לשפוט, אותו דבר אתה יכלת לברוא את הבית דין של מעלה, אבל אתה לא יכול פה לעשות כנגד רצונם חלילה, שזה דבר שאסור להגיד ואי אפשר להגיד כזה דבר, אבל האומות יגידו, ולכן הקדוש ברוך הוא אומר, שלא יחילו לשם, אז זה הקדוש ברוך הוא השיב לו, והיה ניצחת, מה פתאום? כשהם יראו שאני עשיתי את הניסים בים סוף, נכון שאולי ניסי ים סוף היה ניסים יותר קטנים מהניסים שהיו במצרים, אבל בניסי ים סוף רואים שעשיתי כנגד הרצון של הבית דין של מעלה, ממילא הם לא יוכלו לטעון את הטענה הזו. אז זה עשית משה רבינו לטעון, שאולי דווקא שמה, והקדוש ברוך הוא אמר לו, צלחתי כדבריך. משבריך וסייני עברו מצוות יעקב מישה אמנס ודוביל, הוא יברך את כל לומדי הספר זרע שושון, כל הלומדים כאן, כל המשתתפים בשיעור ובכולל, ואת כל התומכים והמצאים, חיים אהרון בן בי לחנה, עדת השין בת חנה ברכה, אברהם בן חווה מינדל,
אברהם במשה וזרה, שמיל דן ויל בן שיינגל אינדה, באי לחנה בת רבקה, שמואל זלמן בן רחל, יעקב יוסף בן איטלה, בנה בת שרה, חיות הזהבה, רבקה בת רליותן, שמואל בן רבקה דינה, נתנאל בן כנרת, יצחק בן לאה, ישראל בן גולדה, דניאל אורי ברג'ינה מלכה, יהושע סלבדור בן מוניקה אסתר, אהרון שלמה בן שושנה ויטה, ישעיה בן צלחה, מנחם בנימין מחיים מלכה, יחזקאל בן תימלאה, בנימין חיים בן בלה בורלי, מנחם נחום בן בלימה, אליהו דוד בן קילה טובה, משה בן יהודית לצרה, מיכאל יצחק בן צבי, דוד הכהן ברור שלמדו זרע שמשון לזכותם, להצלחתם ולרפואתם. שיזכו שיתקיים בהם כל ברכותיו של המחבר, ביניהם תראינה בנים ובני בנים, כשתראית את נמצאים לשולחנם חכמים ונבונים, בתים מלאים כל טוב, גם עושר, גם כבוד. אשתו בגלו ונמקורי ונוימר ומיין. אמן.